אנחנו ניכנס למערכת על ידי לחיצה על האייקון. ברגע שנכנסנו למערכת אנחנו יכולים לראות את הקריאות הקיימות שאליהן שובצנו כטכנאים. הברירת מחדל היא להציג את התאריך של היום, את עצמנו ואת הסטטוס של מה שפתוח. ניתן כמובן לשנות את זה על ידי בחירה של תאריך אחר או על ידי לחיצה בהצג הכל והצגת כל הקריאות בכל התאריכים שמתאימות לטכנאי הספציפי ולסטטוסים שנבחרו. ניתן גם לבחור טכנאי אחר בתנאי שאנחנו מוגדרים בתור מנהלים ולא טכנאים רגילים. טכנאי רגיל יכול לצפות בקריאות של עצמו בלבד. אני יכול גם לבחור באיזה סטטוס קריאה לראות, מה פתוח, מה שובץ, מה הסתיים וכן הלאה. אנחנו יכולים פה גם לראות את הקריאות ששובצנו אליהם וגם לפתוח קריאה בעצמנו. פתיחת קריאה אנחנו יכולים לעשות על ידי בחירת הלקוח. יש לנו כאן אפילו הודעה קופצת לגביו. ניתן לבחור את סוג הקריאה. ולבחור את התאריך, נשבץ את הקריאה להיום ולעכשיו. נושא הקריאה, והוספתי את הקריאה. הקריאה שלנו קיבלנו התראה לגביה ואנחנו יכולים לצפות בה. אנחנו רואים את הקריאה, מי שובץ אליה, מתי היא שובצה, לאיזה תאריך ואיזה שעה, מה בדיוק הבעיה. לחיצה על הכתובת תפתח לנו Waze ותנווט אותנו לכתובת של הלקוח. הכל מוכן, התחל בנסיעה. ניכנס לעדכון הקריאה ונלחץ על תחילת נסיעה. במעמד הזה הלקוח יכול לקבל התראה על כך שאנחנו בדרך אליו, אופציונלי לשיקול הדעת שלך. ניתן פה גם שהמשבץ יקבל גם כן התראה על כך שהטכנאי נמצא בדרך ללקוח. הרגע שהטכנאי הגיע ללקוח הוא לוחץ על תחילת עבודה, וניתן פה גם להוסיף חלפים, ציוד כזה או אחר לקריאה. ברגע שהתרתי חלק אני יכול לבחור את הכמות שלו, ברירת המחדל היא 1 והוספתי בלחיצת כפתור. אני יכול כאן לצרף קבצים לקריאה. אני יכול לתת שם לקובץ. אני יכול לבחור האם לצרף קובץ מתוך הטלפון או מתוך צילום שאני עושה במקום. לדוגמה, אין מגבלה בכמות הקבצים שניתן לצרף לקריאה. ניתן לאפשר לטכנאי להוסיף טכנאי או להעביר את טכנאי אחר, ניתן זמינות ומציאות וכן הלאה. וניתן לחסום את האופציה. טכנאי יכול לדווח מה הוא עשה בשני אופנים. אופן ראשון זה מלל חופשי, אופן שני זה צ'קליסט שעליו ניתן לענות, צ'קליסט שמגדירים אותו מראש כמובן. ברגע שלחצתי על עדכון, עדכנתי מה שביצעתי, סיימתי את העבודה, אני רוצה להחתים לקוח, יש לי כאן טופס שעליו אני יכול להחתים את הלקוח, כולל את כל פרטי הקריאה, את כל הפרטים שביצע הטכנאי, אני יכול להחתים אותו ולשלוח את זה, את הטופס החתום, ישירות למייל של הלקוח.